הסודות של הגדה. גם למירי מסיקה, אם לא ידעתם, יש מעריצים קטנטנים. הנה מתחילה התקפת הילדים. בואי ילדה, בואי, בואי תגידי שלום, בואי. באמת, איזה שיר את הכי אוהבת? אני אוהבת את השיר. הם קצת עצוב לבן, מבינה, ומנטלים לך. כמה את? להיות מאושר, זה לא לפחד, לא לפחד. אתה קולט שהיא מכירה את עכשיו את החזר בחזר, אומרים לי שאין לי קהל של ילדים, יש לי מלא קהל של ילדים, ילדים מתחברים לזה. ילדה בת ארבע מכירה את השירים שלה. היא גם מתרגשת כי היא עברה מערכות יחסים קשות, והיא צריכה לקחת את זה. כמה את אוהבת אותה? הרבה. מי את אוהבת יותר ממנה פה? אותך. אותך! זו ילדה מאוד מיוחדת, ויש לה עומקים אחרים. פשוט חכמה מדי, אין מה לעשות. וגם למירי מסיקה יש זמן איכות עם עצמה. לא, זה אין לתאר, מה את קוראת? שואה שלנו. את קוראת ספר? ספר מדהים, דרך אגב. ספר על השואה בפסטיגל. כן. גיבור שיגלוש באוויר כמו הרוח. לאיזון. אני חושב שנושרים לי תאים אפורים, אני רוצה להחזיר אותם. אתה הוא האחד, דום, אבל אתם כולכם גיבורים. את קוראת ספר על השואה בזמן הפסטיגל. זה לא בדיוק על השואה, זה דמויות כאלה, זה משהו. בוא נקרא לך מאחורי הספר. זה הישג ספרותי נדיר וחוויית קריאה מפעימה בעוצמתה. איך זה מתאזן עם הפסטיגל? זהו, זה האיזון שלי. כבר אמרתי לך קודם, תרצו עבודה קצת, תערכו משהו. אפשר לדרך. אפשר לדרך. ניסה בזמן, נמרי למעלה. טוב, יאללה, הדבר הזה אמור להתחיל, ואתם עדיין מסתובבים פה בחוץ. ברות אמיצה. אתם יודעים שאמיר הוא אביר אמיתי? סליחה שאני נדחפת. מה זאת אומרת? מציל אותי. כבר היו התמוטטויות פה, אנשים נפלו וכאלה, התרסקו. הלך עליי קפה רותח, וצערתי ולא ידעתי מה לעשות, הייתי בתוך האוטו, הוא יצא מהאוטו, שלף לי את המכנסיים, הביא לי טרנינג משלו, שאין לי מושג למה מסתובב עם טרנינגים, קנה לי משחה, הביא לי קרטיב כדי שאני אשים פה, ושהוא חזר, הוא ראה שאני אוכלת אותו.